שלום לכולם, בוקר טוב. היום איתנו גיא אלפונטה, הוא מטפל ברפואה סינית כבר 13 שנה, והוא מתמחה ברפואת תדרים מעל 10 שנים. הוא הביא לארץ את מוצרי חברת ריונקס שעוסקים בהגנה בין היתר מפני קרינה אלקטרומגנטית ורפואת תדרים. חשוב היה לי להביא את המידע הזה אליכם, מכיוון שיש אנשים שיש להם רגישות לקרינה אלקטרומגנטית, והיום אנחנו כל הזמן סובב אותנו קרינה אלקטרומגנטית, אז חשוב לדעת מה זה. בוקר טוב, גיא. בוקר טוב, בוקר טוב דורית ולכולם. אז שמחה לארח אותך איתנו, והשאלה הראשונה שרציתי לשאול אותך, זה מה זה בכלל ביו-רזוננס, מה זה רפואת תדרים, אם אתה יכול להרחיב לנו קצת. כן, אז קודם כל הבסיס לרפואת תדרים, זה מבחינתי הכל זה תדרים, זאת אומרת לא רק מבחינתי, אלא הבסיס לרפואת תדרים זה הפיזיקה הקוונטית, שהיא טוענת למעשה שכל הסביבה שלנו באשר היא, גם החומרית ביותר שנראית לנו, היא למעשה גלים בתנועה. זאת אומרת, אנחנו נגיד את זה ממש על קצה המזלג, כן? מה שהפיזיקה הקוונטית אומרת, שיש איזושהי דואליות של גל חלקיק. לא נלאה את הצופים יותר מדי, אבל מה שזה אומר זה שאם אנחנו עכשיו יורדים ברמת החומר, ניקח כל חומר באשר הוא, ברזולוציה הכי קטנה שלו, אנחנו נראה שיש לו התנהגות דואלית, הוא לפעמים מתנהג כגל, כתנודה, שזה לא חומר בכלל, זה ממש איזשהו גל אנרגטי, ולפעמים כחלקיק, וזה משהו שקשה גם למוח האנושי שלנו, שמתוכנת כמו הרבה דברים בסביבתנו, בצורה בינארית של או זה ואו זה, פה זה משהו שהוא גם זה וגם זה. אז החומר שאנחנו רואים הוא גם חומר, והוא גם גל. ואת הגלים האלה מודדים בתדרים. מה זה בעצם הרפואת התדרים? אנחנו בעצם מי שהמציא את המכשירים שאנחנו בהם משתמשים, עשה בדיקה של מה הם אותם תדרים של חומרים מסוימים, של איברים בגוף שלנו, של תהליכים שמתרחשים בגוף שלנו, שיש להם, שניתן למדוד אותם בצורה תדרית, זאת אומרת ניתן בהרצים לבדוק כל מיני תהליכים שקורים בגוף בצורה תקינה או בצורה לא תקינה. אז בעצם הביו-רזוננס משמש אותנו לבדוק מה עובד בצורה תקינה ומה זקוק לחיזוק, לפיזור, יש כל מיני מונחים שעניין של קוטביות, שזה קוטביות חיובית או קוטביות שלילית, זה האם אותו תדר הוא בעודף או בחוסר, וניתן באמצעות המכשירים לאתר האם אותו תדר הוא בעודף או חוסר, ובעצם לעשות את התיקון, להחזיר את התדר למה שהוא צריך בעצם, לאותו איזון. ובמילים אחרות, שרוב האוכלוסייה תבין, זה שכל איבר יש לו תדר, ואנחנו רוצים למעשה למדוד את התדר, ואם הוא בטווח התקין, אז הכל בסדר, ואם הוא בטווח הלא תקין, אז אנחנו רוצים לאזן אותו באמצעות רפואת תדרים. אחד הדברים שחשוב לי להגיד, זה, או לשאול אותך, בוא נשמע מה אתה אומר, האם התדרים יכולים להזיק לגוף? כי יש הרבה אנשים שאומרים, אוקיי, אני לא יודע מה זה בדיוק, ויכול להיות שזה יזיק לי, ופשוט הם נמנעים מזה. אז קודם כל, אתה יכול להרחיב על הבטיחות של זה בטיפול. כן. אז זה נכון שתדרים יכולים להזיק. פול שמיט, זה מי שהקים למעשה את חברת ריונקס בגרמניה, היא קיימת כבר 40 שנה, הוא בדק בהתחלה, הוא בעצם היה מהנדס מכונות, שיש לו עד היום קונצרן מאוד מאוד גדול ומוכר, בתחום אחר לחלוטין, אבל הלב שלו היה בחברת ריונקס, הוא הקים אותה ב-82, ומשהו התחיל בתחילת הדרך שלו, זה לבדוק כיצד תדרים משפיעים
על הגוף. והוא עשה את זה עם מה שנקרא מחולל תדרים אלקטרוני. ואותו מחולל תדרים אלקטרוני הוא שימש בעצם למה שדיברנו עליו קודם, למדוד תדרים של איברים, של אנזימים, של חיידקים, של וירוסים. ובאמצעות המחולל תדרים הוא גם עשה את אותה פעולה של תיקון, שאם יש קוטביות חיובית אז הוא הפחית אותה בשלילית וכן הלאה. והוא מצא גם שהשימוש במחולל תדרים הוא יכול להיות קצת, הוא לא עונה על כל הפרמטרים שצריכים לענות עליהם על מנת שרפואת התדרים תהיה גם בטוחה וגם יעילה. זאת אומרת, אם התנאי הראשון שחייב להתקיים על מנת שאנחנו נשפיע בכלל על הגוף, זה שנפגע ונדייק בתדר, שזה יהיה התדר הנכון שהגוף צריך, זה הדבר הראשון. אז אוקיי, זה מבחינתנו, אם נתנו את התדר הנכון, אנחנו מדברים על רזוננס, על משהו שהגוף אמור להדהד איתו, ותדר נכון הוא יגרום לפעולה. בואו נראה עכשיו לגבי העוצמה, אם ניתן תדר בעוצמה חזקה מדי, חלילה אנחנו יכולים לגרום לאיזושהי בעיה, וזה ממש שאנחנו לא רוצים לעשות. מה שעשו בחברת ריונקס, זה המציאו איזשהו פטנט שהוא לא מחולל תדרים אלקטרוני, אלא מחולל תדרים שהוא בנוי על אנטנה ביפולרית, אנטנה דו-קוטבית, שמייצרת תדרים ללא המחולל האלקטרוני, לכן התדרים, הצורה של התדר שאותו מייצר מחולל התדרים, האנטנה ביפולרית בעצם, ההמצאה של פול שמיט, היא מונעת את הדברים השליליים שגורמים המכשירים האלקטרונים שמייצרים תדרים. אם ניקח לדוגמה מכשירים אלקטרונים שכל אחד מכיר מהסביבה היומיומית שלו, אז אנחנו יכולים לדבר על טלפונים סלולריים, שזה בוודאי מכשיר אלקטרוני שמייצר תדרים, שעד היום יש מחקרים לכאן ולכאן, חלקם מעניין מאיפה הם מגיעים, טוענים שהטלפון הסלולרי אין בו שום סכנה, ואחרים, והם מעטים יותר, כי יש פחות אינטרסים להוכיח שזה לא מזיק, מאשר שזה כן מזיק, חלילה, אז אחרים טוענים שיש נזק מקרינה אלקטרומגנטית, מתדרים שנוצרים ממכשירים אלקטרונים. אז לשאלתך, אנחנו נמנעים מאותם תדרים לא הרמוניים, באמצעות הפטנט שנמצא בתוך המכשירים, כל המכשירים שלנו, זה האנטנה הביפולרית שמייצרת תדרים הרמוניים בלבד. גם לגבי העוצמה והזמן, אז זה הכל תחת בקרה, שאנחנו לא יכולים להגביר את התדר, העוצמה היא קבועה, אין לי אפשרות להגביר אותה, ואין לי אפשרות להחליש אותה, גם חלש מדי זה לא טוב, כי אנחנו רוצים ליצור השפעה, ואנחנו לא רוצים פשוט לתת תדר שהוא לא יגרום לשום תגובה בגוף. אין ספק שהיום אנחנו לא נפסיק לעבוד עם הטלפונים הסלולריים, ולא נפסיק להפעיל את המיקרוגל, ואנחנו חיים בעידן מודרני שיש כל כך הרבה דברים שאומנם הם פולטים קרינה, אבל אנחנו משתמשים בהם בתדיר ביום יום. אז אני הייתי רוצה לקבל איזה כמה טיפים שאיך אנחנו יכולים להגן על עצמנו מפני הקרינה הזאת, כי אנחנו לא נפסיק להשתמש לא בטלפון ולא בדברים אחרים שאנחנו כבר רגילים להשתמש בהם, והם חלק מהיום יום שלנו, אבל כן צריך לחשוב על דרכים שאפשר להתגונן מפני הנזקים של הקרינה. כן, אז בחברת ריונקס בגרמניה יש מחלקה שלמה שבזה היא מתעסקת, זאת אומרת זה נקרא ביובילדינג, ביולוגי. זה אומר שאנחנו מתייחסים לסביבה, לבנייה ולאורח החיים של של האנשים שחיים בבית או בסביבת עבודה, ואיך אנחנו יוצרים סביבה יותר נקייה מקרינה. אז יש טיפים שכל אחד יכול להשתמש בהם, וחשוב להפחית את רמת הקרינה עד כמה שאפשר, וכמו שאת אומרת, אנחנו כנראה
לא נצטרך להשתמש בטלפונים הסלולריים. השאלה היא באיזה אופן. זאת אומרת, יש כל מיני טיפים קטנים שיכולים לסייע. אז שליש משעות היממה, ברובנו יש כאלה שפחות, שוהים בחדר השינה. אז חדר השינה הוא יכול להיות במקום, זאת אומרת, מה שקורה בשינה מבחינתנו זה שהגוף הוא עושה איזשהו ניקוי אנרגטי בכל הרמות, רגשית, פיזית, תודעתית, וקרינה אלקטרומגנטית בסביבה הזאת יכולה להפריע לאותו ניקוי אנרגטי שקורה. מה למשל? לטעון את הטלפון הסלולרי שעליו אנחנו מדברים כמה דקות, בחדר השינה זה ממש לא מומלץ, אז בוודאי לטעון אותו מחוץ לחדר. בוא ניקח תסריט גרוע מאוד, בסדר? ניקח את הטלפון הסלולרי, נחבר אותו לשקע ליד המיטה, מיטה עשויה ממתכת, המזרן עם קפיצים, ויש גם מנורה ורדיו מחובר לשקעים שליד המיטה. מה שקורה, ואני ראיתי את המדידות האלה בלייב, זאת אומרת עם מכשירים קונבנציונליים לכל דבר ועניין, והמכשירים צועקים מקרינה, ומראים לנו את הגרפים הכי קיצוניים שיש. אז מה קרה באותה סיטואציה, שמכלל לאו נלמד מה כן, בסדר? ממה שתיארתי שהוא לא טוב, אז בוא נלמד מה כן. אז קודם כל מומלץ מיטה שהיא לא ממתכת, מומלץ שמיטה מעץ, עדיפות גדולה. טעינת חיבור כל מכשיר חשמלי לשקע של יד המיטה, לא מומלץ, בטח לא בזמן השינה. לא בזמן שינה, אין לנו בעיה. גם סדין חשמלי לא מומלץ לחלוטין, בעליל, אבל דיברנו על המזרן עם הקפיצים, אז כל קפיץ משמש מעין אנטנה שמגבירה, ובעצם אנחנו מקבלים טעינה יחד עם כל המכשירים שאנחנו מטעינים אותם. אז כל מה ש... אוקיי? כל הדברים, כל הלא אמרנו כרגע, כמעט כולם. יש גם טיפים נוספים, כמו את הווי-פיי בשעות... אני רוצה לשאול משהו. אמרת כרגע לא מכשירים, לא רדיו ולא מכשירים אחרים. כמובן, טלפון סלולרי, אנחנו מדברים פה בקבוצה המון פעמים, ובנושאים שונים שטלפון סלולרי, בייחוד באיכות השינה, שהוא צריך, חייב להיות מחוץ לחדר השינה. אבל מה שכן, ככה, תוך כדי שדיברת, עלה לי בראש, לכולנו יש מנורות שמחוברות לחשמל. זה לא מפריע, זה לא אמור להפריע, אוקיי. אז זה כן. אז זה כן? כאילו גם מנורות חשמליות? גם כשהמנורה קבועה, וגם כשהיא קבועה, הזרם החליפי שנמצא במערכת החשמל בבית, וניתן למדוד את זה, ניתן להראות את זה בסרטונים פשוטים, עם מכשיר מדידה ביתי כזה שניתן לקנות היום בכמה מאות שקלים, ורואים ש... ואני עשיתי את המדידות האלה, ורואים שכן יש... אז זאת אומרת, במקום נניח לצורך העניין, לחבות את המנורה, פשוט להוציא מהשקע? עדיף. ולמשל הווי-פיי שדולק אצל רובנו 24 שעות, אז יש טיפים פשוטים, כמו שעון שבת כזה, שבשעות שלא משתמשים בווי-פיי, שיחבא. זאת אומרת, אנחנו לא הולכים להתנזר מהטכנולוגיה, אנחנו כנראה לא יכולים כל כך. ברור. וגם לא רוצים. אבל מה שאנחנו כן יכולים לעשות, זה להפחית את ה... כשלא צריך להפחית את ה... את השיפ... את הקרינה בסביבתנו. זאת אומרת, גם דיבור בטלפון יכול להיות באופן של צמוד לאוזן, וניתן לדבר גם ברמקול, זה עדיף. ויש כל מיני אוזניות מיוחדות שיש להם בעצם במקום חוט שמגיע עד האוזניים, שזה אנטנות שנכנסות לאוזניים, אז יש גם אוזניות שבעצם הרמקולים שלהם נמצאים קצת יותר נמוך, וצינורית אוויר מגיעה ומעבירה את הכל לאוזניים, זה עדיף. אז זה גם משהו שאפשר... להתפרש את זה קיים, יש כאלה אוזניות מיוחדות. עכשיו, יש פתרונות טכנולוגיים שיכולים לעזור לנו להגן מפני הקרינה הזאת? כן, אז אנחנו בעצם, המסגרת שבה אנחנו מדברים היא רפואת התדרים.
ומה שרפואת התדרים עושה בעצם, לא שהיא, כמו כל כלל ברפואה טבעית, אנחנו לא נלחמים ברע, מה שנקרא, זה אומר, אנחנו לא מחסלים את הקרינה, או חוסמים אותה, או בתחומים אחרים ברפואת התדרים, עם המכשירים האחרים שלנו לאבחון וטיפול, אנחנו לא מפוצצים חיידקים, או אלא אנחנו תומכים בגוף, בתדרים שנפגעים כתוצאה מאותה קרינה. אוקיי? זאת אומרת, מיפו את התדרים של קרינת חשמל, למשל, ממכשירים חשמליים. מיפו את התדרים של ה-5G, שכל כך מדובר עליו בשנים, כן. חודשים האחרונים. מיפו את התדרים של ה-Long COVID, אוקיי? כל מיני סימפטומים של Long COVID. אז יש לנו מכשיר אחד, שעשו עליו מחקר מדעי במכון מאוד מכובד בגרמניה לחקר התא. והמכון הזה נקרא מכון דארץ'. יש לנו את המחקר כתוב ומוכח, שמוכיח את היעילות של המכשירים האלה. זה מכשיר כיס. זאת אומרת, אנחנו לא מדברים כרגע על המכשירים לאבחון ולטיפול שמיועדים לקליניקות, אלא אנחנו מדברים על פתרונות לאדם ברמה האישית. זאת אומרת, לסביבה של טווח של עד 2 מטר. אוקיי? אז המכשיר הראשון שאני רוצה להראות לכם, זה המיני ריונקס, שזה המכשיר הזה שאנחנו רואים אותו. קטנצ'יק. קטנצ'יק, מכשיר כיס, שאפשר לסט אותו לכל מקום. אז זהו, אם הוא בסביבה, אם הוא בתיק, שנניח סתם בתיק, נשים כל הזמן הולכות איתם עם תיק, אז אם הוא בתיק, אז הוא מגן עלינו מפני קרינה אלקטרומגנטית. אז אני אתחיל כרגע עם המיני ריונקס, שהוא אוהב טיפוס בעצם של כל המוצרים שאני אראה מיד אחריו. אז מה שראו, מה שיש פה במיני ריונקס, יש בעצם תדר, יש אנטנה ביפולרית שמייצרת, מפיקה תדר, ללא, זה ללא חשמל, זה עם אותו פטנט שפול שמיט המציא, והוא מפיק את אותו תדר שהוא קרא לו התדר האוניברסלי, זה ערך תדר בסיסי 12.5, שבמכון מחקר הזה שתיארתי קודם, מצאו שני דברים מאוד מעניינים. הראשון זה עלייה ברמת הפעילות בתא ב-45% תוך יומיים. זאת אומרת, זה הגביר את הפעילות התאית, המטאבוליזם של התא וכל הפעולות שמתבצעות בתא מתבצעות באופן הרבה יותר מהיר, גם כמובן הייצור של ה-ATP שעוזר לנו לחיוניות ולאנרגיה. זה 12.5 זה תדר אנרגיה לפי פול שמיט. ודבר נוסף שעשו, שמצאו, שמו בעצם את אותו מיני ריונקס, את זה, תחת שני תאים של תרביות תאים. שתי שכבות של תרביות תאים, סליחה. וראו דימו שם פצע, זאת אומרת סריטה שייצרו שם, וראו תוך כמה זמן הפצע הזה מתאחה. וראו שתוך 24 שעות יש שיפור של 20% יותר בתרביות תאים שהיו ליד המיני ריונקס, לעומת תרביות תאים שלא היו ליד המיני ריונקס. אוקיי? אז מה שזה עושה, זה עושה סטימולציה לגוף לבצע תהליכים. ממש כמו שאור השמש גורם לתהליכים בגוף לקרות, על ידי אותם תדרים שמגיעים ונפגשים עם הגוף, ייצור מלטונין וייצור ויטמין D וכן הלאה. אז המיני ריונקס הוא אהב טיפוס, ומה שהוסיפו בנוסף למיני ריונקס זה סדרת מוצרים, חלקם נמצאים איתי כאן וחלקם אפשר לראות באתר שלנו, אז אני אראה שני מוצרים לדוגמה, 3, 4, יש לנו סדרה שלמה של מוצרים, אבל כל אחד הוא לייעוד אחר. זה לנו מה שמוביל, כאילו הדבר ש... כן, אז הדבר שעכשיו משיקים אותו והוא מאוד מאוד רלוונטי לחיינו, זה המיני ריונקס LC, הלונג קוביד, שיש בו את אותם תדרים של חיוניות, כמו במיני ריונקס האב טיפוס, פלוס תדרים שרלוונטיים ללונג קוביד, לעודד מערכות בגוף, לעייפות, למערכת העצבים, לייצור אנזים Q10, כמובן מומלץ לקחת את ה-Q10 במקביל, אבל זה גורם לסטימולציה ולהבראה יותר טובה. מוצר נוסף שהוא מוצר טוב שקיים הרבה זמן כבר, זה ה-LORIX,
אצלי באופן קבוע במשרד מונח ה-LRIX וה-HFRIX. אז שני המוצרים האלה, זה מוצרים שאחד מהם זה לקרינת חשמל, יש בו שש אנטנות ביפולריות שמייצרות תדרים לחיזוק הגוף כנגד קרינת חשמל, ה-HF זה ל-High Frequency, זה לתדרים גבוהים, טלפונים סלולריים, לבלוטוס, לווי-פיי, טלפונים מלכותיים, אז כל זה זה ה-HF, ויש עוד מוצר שנמצא פה ממש, זה זה, כמה שאתה לראות אותו, אז קוראים לו ריוגארד, והריוגארד הוא טוב גם לקרינה אלקטרומגנטית, וגם לחיזוק הגוף נגד וירוסים, פרזיטים, פטריות, הוא מעלה את רמת החיוניות, והוא ספציפי להגנה מפני קרינה, וירוסים, חיידקים ופטריות. אלה השורה של המוצרים, יש לנו עוד מוצרים, לא מעט מוצרים, אבל אני רוצה להיות מאוד ממוקד בקרינה אלקטרומגנטית, וגם מה שנוגע לחיינו עם הקורונה והווירוסים שמסתובבים, שאנחנו רוצים כמובן... עם הקורונה יש היום לא מעט שיש להם לונג קוביד, וזה יכול להיות רלוונטי. מה שמעניין אותי דווקא, מה שנראה לי ככה, זה המוצר האחרון שהראית, שזה למעשה יכול להיות יחד איתך כל הזמן, והוא קטן יחסית, כיתר המוצרים ראיתי שהם גדולים, והוא פחות נוחים לנסיעה איתך לכל מקום, אבל מי שיודע שהוא עובד בסביבה, עם קרינה אלקטרומגנטית גבוהה, לדוגמה, אם יש שנאים באזור, באזור העבודה, אני זוכרת פעם במשרד, איפה שעבדנו בעבר, היה ממש מול חלוני שנאי ענק. אני עברתי משם רק בגלל השנאי הזה, מהפחד מהשנאי הזה, ענק כזה של חברת החשמל, אני חושבת שכל אחד צריך להסתכל ולאתר את הסביבה שבה הוא נמצא בצורה יותר אינטנסיבית, בין אם זה משרד שעובדים שם, בין אם זה בבית, ופשוט לאתר ולראות האם יש דברים שמייצרים אנרגיה אלקטרומגנטית שגבוהה מדי מהסטנדרט שאמור להיות, אז זה בהחלט שווה להתייעץ איתך. אני אשאיר את הפרטים שלך, שאם מישהו ירצה להתייעץ וזה רלוונטי אליו, אז יוכל להגיע אליך. ובגדול, אותי מעניין העיגול האחרון. טוב, אנחנו נדבר עליו. זה נראה לי משהו שאתה יודע, אוקיי. סתם לסבר את האוזן, כמה עולה דבר כזה? ללא השרשרת, 860, זה המוצר הזה. אוקיי, בשביל הבריאות שלנו. עם שרשרת זה עוד 100 שקלים, אפשר גם לקנות אותו ללא השרשרת ולשים בכיס, אבל הוא לא, כמעט לא מרגישים אותו, הוא דק, והוא נותן מענה למגוון רחב של דברים, גם לקרינה אלקטרומגנטית, וגם למה שמעניין אותנו בסביבה. אמרת פרזיטים ו... וירוסים, חיידקים, כן. שזה תמיד טוב. יופי, אז תודה רבה. אני שמחה שהתארחת. אני למדתי קצת דברים שלא ידעתי. אז תודה, ושיהיה לכולנו חיים בריאים, מאושרים, ללא קרינות, ללא וירוסים, ללא חיידקים, ללא... לא, חיידקים ידודתיים אנחנו צריכים בעצם. אוקיי, תודה רבה, ושיהיה לכולם יום נעים, ביי. להתראות.